בואו אזי לכולם, אנחנו נרתום כזה שאמא שלי הכינה סרט על רשע ברגע. אז יאללה, בואו נפתח. יאללה. וואי, קרנצ'י. אומי. אמא לי. לא באמת. נו פה, בואי נזה. נו. וואי, טעים. זה ממש טעים. סליחה שהפרעתי לכם. וואי, ממש טעים. כדורי שוקולד. אהבתי. יישם. מה? אהבתי מאוד את הכריכים. זה הכי טעים. אז זה אבא שלו עושה. אני רוצה לטעום עכשיו את זה. אני רוצה לטעום רק את השוקולד. זה לא. תסתכלו, תשמעו על זה. טוב, תעקבו לכם.